כפכפי האצבע הן הנעל הנמכרת ביותר בארצות חמות, ולא בכדי. הסיפור שנחשוף בפניכן כעת יספר את מעללותיה של אותה נעל רגישה, לא תאמינו עד שתראו. לא יכולתי לדעת איך זה ייגמר. תמיד כשזה הגיע לנקודה הקשה, הוא המשיך. לא עצר. הוא אמר שהוא יעשה אותי כוכב. שיהיה כפכף פרימיום. ואז הלכנו, ואז לעבודה, ואז לחופשה בחול. הרגשתי שחיקה. יצאנו לסיבוב בשכונה רק לזרוק את הזבל. וזה בעצם הרגע האחרון שאני זוכר. D'être comme ça. Toi, ça t'arrange. Comme tu veux.